שלום לכם, אני שמח לשתף איתכם שהשקנו את תוכנית יד הזהב. תוכנית יד הזהב בעצם היא מקנה לכם 14 יום אחריות על כל התוכניות שלנו. זה אומר שלא משנה איזה תוכנית רכשתם, יש לכם 14 יום להחליט אם זה מתאים לכם או לא. למה עשינו את זה בעצם? אז ראשית, יש לנו ביטחון מלא בתוך התוכניות ליווי שלנו. יש לנו גם הוכחות בהצלחות של תלמידים שיצאו כבר לחופש כלכלי, ואנחנו יודעים שגם אתם תצליחו לצאת לחופש כלכלי. אנחנו נדריך אתכם ובעזרת השם תצליחו לייצר לכם הכנסה מאמזון. בנוסף, אנחנו יודעים שגם הרבה אנשים קשה להם לצאת מאזור הנוחות, אנשים חוששים בספקות, הם לא יודעים מה ימכרו להם, לא יודעים אם באמת ייתנו להם ליווי כמו שצריך, תמיכה, אם התכנים באמת יזרמו להם כמו שהם חושבים או כמו שהם מתכננים. ואם בן אדם קונה קורס ובסופו של יום הוא מתאכזב, אז זה על חזור. אז אנחנו רוצים לבשר לכם שאצלנו יש חזור. אם תחליטו שלא מתאים לכם, החזר מלא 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 באחריות, הכל מעוגן בחוזה מסודר. אז אם אתם רוצים לרכוש אחת מהתוכניות שלנו והסתפקתם תמיד עם להיות סוחרים באמזון, עכשיו זו הזדמנות שלכם, הסר ספק, בואו תיכנסו, תנסו, תבדקו, תראו איך זורם לכם. לא טוב, תקבלו החזר מלא. אז למטה פה יש קישור לתוכניות שלנו, לאתר שלנו, אתם יכולים לראות שם את כל התוכניות. כל רכישה שתתבצע מהיום ב-15 לאפריל 2024, מכאן ואילך, היא תהיה בפנים מעוגנת בתוך תוכנית הזהב. אז קדימה, למה אתם מחכים? אין לכם מה להפסיד.